אני מבקשת להזמין לבמה את רון ויינרך. שלום רון. רון נפצע בעת שירותו הצבאי במהלך מלחמת לבנון השנייה. בעת ההיא הוא היה מפקד טנק. הפציעה הקשה מלווה אותו מאז. אנחנו נשמע מרון את סיפורו מפציעה לשיקום, ואחרי הסיפור רון ישיר לנו את השיר אנה אלי ענני. את השיר אנה אלי ענני כתב אביגדור קהלני. הוא נכתב כשאביגדור שכב פצוע במלחמת יום הכיפורים. רון ואביגדור הכירו כאן בבית הלוחם. רון פנה לאביגדור בבקשה להלחין טקסט שלו שקשור לאיזו תחושה המשותפת של אחוות פצועים. לאביגדור היה שיר שהתאים. הוא עשה כמה התאמות, כך הוא סיפר לי בכל אופן במילות השיר, שלח אותו לרון, ורון הלחין. השיר נשלח לפסטיבל הזמר והפזמון ב-2013 בערוץ הראשון. כן, היה כזה פעם. השיר זכה במקום השלישי המכובד. רון, המיקרופון שלך לסיפור ולשיר אנה אלי ענני.